היי יוטיוב, היום אני אראה לכם את שם משתמש בסיסמה של פיתה. אוקיי, תרשמו 8 פיתה 9, זה השם. בסיסמה תרשמו ביסלי. אני אכתוב בתיאור של הסרטון את השם המשתמש ואת הסיסמה למי שלא שמע. אחד, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. רגע. וואו. יש לו פה בקסים 2 כאלה. וזה גם יש לו הרבה כסף. ואם אתם